מעלים את ליאון ל1,000. יאללה חבר'ה, שימו סאב ולייק לסרטון. נכון נועם? היום אני מעלה את ליאון ל1,000. אוקיי, שמו לנו מורטיס, ליאון ואיך קוראים לה? סינמינה. חבר'ה, לא. איזה גול. כן, כן. אני משחק, אוקיי, הבנתי. חבר'ה, טוב. בום. זה לא אמור להיות מתוכנן. מה הם עושים? מה היא עושה? זה הגנה. אחי, הייתה לה 2,000 חיים. נכון. אוקיי. אני יכול לקפוץ עליו? לא. נו מה, איך הם כל הזמן מגיעים? מה זה חרא הזה? שטייף. האולטי. לפחות שתיתן פונס. מה אני רואה? What the fuck? די חבר'ה, די, אני... what the fuck? אוקיי, אתם רוצים לעשות כדור בראולר או אוקי בראולר? עכשיו, עובדי באוקי. באוקי הייתי את כל הגביעים שלי. אוקיי, פוקו, דינמייט ולילי. אוקיי, אנחנו יכולים לצחק את זה. הם צוחקים עליי. אני צריך לסחוב אותם פה. במשחק הזה, במשחק העליות שלי. מה? אתה יודע כמה אתה עושה? אני פשוט רוצה הרבה קילים. אחרי אפשר לגנוב עכשיו 2 מכות אתה מת. תודה. טוב, אין לי כוח. גול. זוזי. גם אתה זוז. מה אתה חושב שאתה מכוער, ברדר. אתם מוכנים, אחים שלי? כמה קילים אני עשיתי פה? וואו, איזה גניבה. סתם. 9 קילים, חבר'ה. אוקיי, 9 קילים. אוקיי. איזי. עייף. מה קרה לכם? שאני באמת עייף. יש לי סירוס ופירס. נועם, אתה יודע איזה צוות אנחנו? צוות האגדים והאולטרה. כי יש איתנו גם סיריוס. תקילי מו. טו. מה? אם הם שמים בגלל הפירס הזה, זה לא זה גול. אוקיי, לא יקרה. באח שלי. נו כבר סיריוס.
סוג של סיריוס. אחי, מה אתה עושה? למה זה גול? למה זה גול? איך? לא. קרוס לי. מה? אבא קנה לי בגלי. הבגלי היו טעים. לא, שהיו בתולעים. התולעים היו חולים. אז הלכו לבית חולים. סוף הסיפור. היי! משחקים כזה. וואו, טוב לו. מדהים! אוקיי. פרצת דרך. פאם W in chat bros. שימו סאב ולייק לסרטון חבר'ה. W chat. W chat חבר'ה. You want shirt? You want chat. No, you want shirt? אל נוי, אל! אני מכרתי... חברה זו מחירה. שלא יהיה... אל הקוזמו! אתה בטוח? Yes sir bro. אני עושה פה גול לבד. בלי אף אחד של עזרה. ביקס! אל צ'אט! אל צ'אט! טוב חבר'ה, שימו אלה כמה דקות. בום! בום מת! בום מת! מי זה הגרועים האלו? אין לי כוח. הולכים, באים שמים גול. מה? לא, אין לך זכות, אתה בכלל משחק עם ליאון. אני 1060 וניטו. אז מה? יותר טוב ממך עם ליאון. ידוע, כי אני משחק איתו רק בשביל לעלות אותו ליוקרה. בוא ימחוח, בוא! בדיוק. איזה מהפך. איזה מהפך אתה, רגע איך אתה עושים גול? מהפך, אח שלי, מהפך. סטופ! איך הוא תמיד... האם הוא שם לכם גול? גול! W נוי. W או L נוי? 7 קילים! W ו-L. טוב חבר'ה, כמה משחקים זה נועם? מה? כמה זה לעלות ל-1000 עם רצף? כמה משחקים? כמה אתה? 56. 4 משחקים אחי? וואו, זה קצת. אוקיי חבר'ה. אוקיי. בואי נא. הרגתי אותו. וואי איזה גאון אני. La fada badoripo spinito. על מי תבוא? זה גנב. לא. נו מה?
נו, מה? אתם משחקים סטיל לבריירות, חבר'ה, תרשמו לנו פה בתגובות. נכון, נועם? ג'נדל או סמי? תרשמו לנו בתגובות. איזה גול! ג'נדל או סמי? סמי הכי קליל. סמי אינפיניטיני. סמרני אינפיניטרני. גול שני שלנו. גם אחרי זה אתם רוצים שנראה לכם את הטרייד שאולי אנחנו יכולים לעשות על הבורגר ראינו שלנו. אנחנו לא. לא, אנחנו לא. לא עושים את הטרייד. טוב חבר'ה, המשחק עליה עם ליאון. חייבים לנצח את זה, כאילו ניצחנו, אז אנחנו ברצף. אם אנחנו ננצח את זה, אנחנו ברצף של 2, אז נקבל בונוס של 1, נכון נועם? ואנחנו משחק אחד. מי לעלות? לא יקרה. פה אין פה שיטות. פה אתה חייב להתקדם לאזור של הרחבה של האוקי בראולה, חבר'ה. זה הולך להיות משחק מעניין. גול? לא. לא כל כך מהר. כי אחי, הם יודעים לשחק, אז בגלל זה לא כל כך מהר, נכון נועם? כמה גול? לא. 1-1, 0-0. רקוני ג'נדלון. טוב. כמה? 1-1. באוקי? כן. 1-1. אוקי פלוצי. אין לי כוח כבר לדבר. מה אין לך כוח? לדבר כאילו. כי אני רוצה כבר לנצח את זה. אני רוצה לעלות ולשחרר אותו. אתה לא אוהב את ליאון? אני לא כזה אוהב אותו. אוי לא. אומייגאד בו. שור. ואני פה. זה כמה שנייה האחרונה של זה. טוב שלהם. שור. איזה גול. איזה לא גול. אני גדעתי. גול! חבר'ה! איזי! ליאון! 1000! עכשיו במטתי, לא נורא. יוקרה. עם ליאון. בום. איירומומי יש לנו. איזי ליאון. חבר'ה, יש לנו יוקרה 14 W צ'אט. הכל בזכותכם.